הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, שומר ומגן עליהם מעבר לכל היגיון, מעבר לכל מציאות עולמית. אפילו מי שיראה את המפה של ישראל ביחס לארצות ערב, אי אפשר לתאר את זה. זוהי ישראל, שאין מקום ביבשה, כותבים אותה בים. מצרים, מה הגודל של ישראל ביחס למצרים? לוב, אלג'יריה, מרוקו, ערב הסעודית, סודן, אומן, תימן, איחוד האמירויות, איראן, עיראק, סוריה, ירדן, כל אלה מקיפות את ישראל, באיזה גדלים, איזה שטח. וכל אלה רוצים לראות באובדנם של ישראל. איך עדיין המדינה הזאת קיימת, גם אם לא נביא בחשבון את המחבלים שגרים בתוך המדינה. רואים השגחה על טבעית, שזה גם הרבה תלוי בזכויות שיש לעם ישראל.